כולה, ביתי מלון ואלי תל אביב, בקרב הבכורה שלו בדזרט קומבה. ב-83 סנטימטרים גובהו, 72 קילוגרם משקלו. הפסד אחד למשה קיץ בקריירת ה-MMA שלו, אבל איזה הפסד זה היה לעידו פריאנטה. הזדמנות מצוינת עכשיו לתקן כמובן את העניין הזה. אנחנו יוצאים אל הסיבוב הראשון, 3 סיבובים בקרב הזה, 5 דקות כל סיבוב, הלום פדות. כן, ונראה עכשיו שמשה קיץ למד את הלקח, הוא לעמידה כבר לא יפחד להיכנס יותר. מה זה יפחד? זה לא שהוא פחד, הוא פשוט רצה לקחת את הקרב אל הקרקע. הנה היה שם ניסיון לחילופים, בעיטה הייקיק, לואו קיק טוב של מרק ברגר. עוד בעיטה טובה של ברגר ברגל ימין. שמע, ברגר גרפלר מצוין, זה כולם יודעים. כל מי שבעולם הזה מכיר את היכולות שלו על הקרקע. עכשיו נראה איך העבודה שלו עם אלי בן החום על יכולות המויטאי, העמידה שלו. על פניו ברגר גבוה יותר, ויש לו כמובן יתרון גם במוטת הידיים והרגליים. ספק. קיץ עכשיו במויטאי קלינץ', ימני טובה, עוד בעיטה. יש לנו קרב בקצב מצוין, בועז. קרב לידיו, ברגר. עוד לואו קיק טוב. ברגר ממשיך להפעיל את הרגליים שלו, ראית גם את הרגל הגבוהה שהוא הפעיל קודם לכן. עכשיו קיץ נכנס פנימה, קיץ רוצה אותו למטה, קיץ מוריד אותו למטה. וזה קצת מזכיר לנו תמונות מהקרב הקודם. אכן. ניסה למשוך גארד, מרק מיארד מתרחק אחורה ואומר לו קום. אני מאמין שלא נראה אותו עושה את זה שוב, אבל לך תדע. עוד לואו קיק שם של ברגר. ימנית טובה, ג'אב טוב שנכנס לפנים של מרק, של משה. עוד ג'אב. עוד ניסיון אחד עכשיו של משה קיץ כדי לזכור את הטווח על ברגר. בתוך הקלינץ' השניים מחליפים מהלומות, וקיץ שוב נסוג לאחור. כן, ברגר שם לוקח את מרכז הזירה, זז קדימה, יותר אגרסיבי. קיץ זז סביבו. עוד לואו קיק. קהל רעשני מאוד כאן הגיע כדי לתמוך במרק ברגר. ג'אב מצוין של מרק ברגר שנכנס שם לפנים של משה. ברגר לא פחות להיכנס לטווח של קיץ, יש לו את הידיים הארוכות יותר, אבל הוא מפעיל את הרגליים. זאת בעיטה רביעית או חמישית כבר עד עכשיו שהוא פוגע שם בקיץ. קיץ עכשיו מנסה להיכנס פנימה. והבעיטות האלה ייתנו את האותות שלהם, ישפיעו במהלך הקרב, זה בטוח. קיץ שולח את הרגל. זה עוד משהו, עוד משהו למשה לחשוב עליו, עוד ממד של הקרב שהוא חייב לשים אליו את הלב. וג'אב טוב של משה שנכנס שם לפנים של מרק. קיץ שולח את רגל שמאל שלו כל הזמן לפנים, וזה מה שמפתה את ברגר לשלוח את הבעיטות שמצליחות. הפעם זה היה קצת קצר מדי. כן, קיץ כאן מתקשה עם יתרון הגובה ומוטת הידיים של ברגר. ומתוך זווית הראייה של הקהל כאן, אולם מלא עד אפס מקום, אפשר בהחלט לומר, קרוב ל-1,100, 1,200 צופים שהגיעו לראות את האירוע הזה. זה הקרב המרכזי השני של הערב אחרי קרב האליפות, שמגיע גם בהמשך. וו שמאלי טוב של קיץ שנכנס. עוד לואו קיק, הפעם אינסייד לואו קיק. עכשיו משה מחזיר מלואו קיק משלו. קצת פחות משתי דקות נותרו לתום הסיבוב הראשון בקרב הזה בין משה קיץ וגבו אלינו. המכנסיים השחורים הארוכים מול מרק ברגר. שמאלית מצוינת של קיץ שנכנסת. שמע, אפשר להגיד שברגר מכניס הרבה בעיטות, אבל מבחינת אגרופים דווקא קיץ יותר מדויק. הנה עוד ג'אב, הרבה ג'אבים שם, סטיפים כאלה שנכנסו לפנים של מרק, שלדעתי אפילו נחתך. הפגיעות של ברגר, כמו שאתה, הפגיעות של קיץ, סליחה, כמו שאתה מתאר אותם, הרבה יותר כירורגיות, הרבה יותר מדויקות. טוב, ועכשיו בקלינץ', מרק עושה עבודה טובה עם שתי ברגיות שנכנסות לגוף. כן, אבל מרק ממש בעקשנות הולך קדימה כל הזמן, דוחף את הקצב של הקרב. אפשר לראות עוד רב מצוין של קיץ שנכנס. אפשר לראות את הפציעה מעל העין הימנית של מרק ברגר. כן, זה תוצאה מהאבבים המצוינים של קיץ שנכנסים.
אבל תשמע, זה מעניין, כי קיץ בינתיים עוד לא הצליח לקחת את הקרב הזה לקרקע. הוא עושה את הביטה חזקה של ברגר, ראית שם את זה, קיץ נעצר בתוך המהלך שלו קדימה. זו הדקה האחרונה בתוך הסיבוב הראשון, ברגר כל הזמן הולך קדימה. הקהל שלו כאן דוחף אותו חזק מאוד, קיץ לא נשבר, עכשיו גם קיץ מנסה להגיב בביתות, שמאלית טובה עכשיו של ברגר. כן, ובתחרות מביא הרבה חברים לערב. יש כבר ניצחון לברגר, יש כבר ניצחון לברגר, אין ספק. התחרות האמיתית, אני מזכיר לך, היא על הזירה ולא מחוץ למה שקורה בזירה. חילופי מהלומות טובים מאוד עכשיו בין השניים. הג'בים השמאליים של קיץ והבבים השמאליים שלו עובדים מצוין. אתה יכול לראות את הפנים של ברגר כבר מנופחים. משהו בקצב של מרק ברגר השתבש בדקות האחרונות. הצלצול מגיע עכשיו ועוצר את הסיבוב הראשון. זה הפריח... סיבוב שקול מאוד. מצד אחד, ברגר שולט בזירה, מכתיב את הקצב. והנה השמאלית שכנראה שם עשתה את העבודה עלה, מעל העין הימנית של ברגר. דוחף את הקצב, בעיטות לרגליים מצוינות. מצד שני, משה קיץ וסדרת אגופים מדויקים, גם ווים, גם ג'בים. הנה עוד וו שם שנכנס. שמע, לכאן ולכאן, לא הייתי רוצה להיות שופט בסיבוב הזה. אני אשחרר אותך מהמטלה הקשה הזאת, אלון פדוט. כמו שאתה מזכיר, הסילוב נפתח טוב מאוד עם הבעיטות המצוינות של ברגר, אבל בהמשך הדיוק בפגיעה הלך לצד של משה קיץ. אפשר לראות את אבישי הפרמדיק מטפל שם בעין של מרק, ואת אלי בנחום, מאמן המויטאי, נותן לו הוראות אחרונות. אנחנו יוצאים עכשיו אל הסיבוב השני. ואיזה נוקדאון של מרק ברגר! שמאלית מצוינת שמורידה את קיץ אל הקרשים, ומרק מסתער כדי לגמור את העניין. גם ברגר נראה קצת עמום מהעוצמה של המכה שלו ואיך שהשפיע על קיץ, אבל קיץ עכשיו... שמע, זו הייתה שמאלית מצוינת ללסת. קיץ מצליח לבלום עכשיו את ההתקפה של ברגר, הוא לא מצליח להשלים את המהלך הזה עד הסוף. שמע, ברגר אולי היה צריך לחכות שנייה ולא ישר לזנק ככה בצורה כל כך... אולי השופט ייקח אותם עכשיו למרכז הזירה. הוא נכנס שם ממש בהזינק לתוך הגארד של משה. אבל תשמע איזה מהלך כאן, איזה מומנטום. בוא נראה מה יעשה עכשיו מרק ברגר מתוך העמדה הזאת. בוא נראה כאן את קיץ עכשיו, אם הוא הצליח להתאושש ואיך הוא עובד. שופט הזירה עמנואל כהן החזיר אותם למרכז הזירה. זה העולם של קיץ, שם הוא רצה לראות את עידו פריאנטה. כן, אבל זה גם העולם של ברגר. תשמע, מרק ברגר לא פחות טוב ממשה קיץ על הקרקע. הנה, הוא ניסיון שם לעבור את הגארד. אבל קיץ מנוסה מדי. ברגר לא מפעיל את הידיים הארוכות שלו במטרה לפגוע בקיץ, ועכשיו עמנואל כהן מעמיד את משה קיץ על הרגליים. סיפור דזרט קומבט 3 לא יחזור. לא, והנה עוד וו שמאלי של קיץ. תשמע, משה קיץ מראה כאן סנטר קשה מאוד, מצליח להתאושש מהמכה הזו יפה. עובד טוב על הגארד, גר מאוד אקטיבי. ברגר מחליט לעמוד. איזה קרב יש לנו כאן, בועז. קרב מצוין, אתה רואה את המהלומות האלה של קיץ שלא נכנס לתוך הטווח של מרק ברגר. ברגר ממשיך ללכת קדימה, הקהל שלו דוחף אותו, אבל ברגר לא מדויק! ועכשיו קיץ לוקח את היתרון לידיים שלו. בחצי גארד של ברגר, בוא נראה עכשיו מה משה יודע לעשות מלמעלה. איזה טעות הייתה שם של מרק ברגר! כן, זו הייתה מכה קצת מרושלת, אבל הוא מצליח מיד להכניס את קיץ לתוך הגארד שלו. וזה הקטעים שאני אוהב במיוחד, לראות את השחמט שם על הרצפה, משני גרפלרים כל כך טובים. העניין, השאלה אם הם יצליחו לבטל אחת היכולות של השני, או שמי שהם יצליח לנצל טעות של היריב ולחנוק או לעשות בריח. והקהל מביע את דעתו. הקהל מביע את דעתו, ומשה קיץ מביע את אגרופיו. או, איזה צלילה של קיץ! כן, הוא ניסה, התרומם שם, מצליח... הוא רוצה לתזמן פשוט את האגרוף הבא. הוא רוצה לעבור את הגרדין, הוא מזיז שם את הגוף של מרק, אבל מרק מספיק מנוסה, הוא לא ייתן לו לעבור שם את הגרד בכזו קלות. יש לו רגליים ארוכות מאוד למרק ברגר, יש עולה אחר הבעיטה. ובעיטה לראש, שזה אסור. לפי החוקה של דזרט קומבט, מכיוון שאסור לבעוט בראש של יריב על הרצפה, אסור גם ליריב על הרצפה לבעוט בראש של יריב שעומד. כנראה שמרק בלהט הקרב שכח את החוק הזה, והקרב נעצר לטיפול בפנים של משה. את הפסק זמן הזה מנצלים האוהדים של מרק ברגר כדי לדחוף ולעודד אותו הלאה. הנה משה קיץ מחזיק שם את האף שלו, האיש העזרה הראשונה, ואפשר לראות באזור העין הימנית של ברגר את תוצאות העבודה
של משה קיץ. הקרב חוזר ומתחדש כאשר ברגר על הגב, קיץ בעמידה על הרגליים. השעון גם כן נעצר כמובן לפסק הזמן בטיפול של משה קיץ. עכשיו נקווה שברגר ייזהר. קיץ הולך לבריח על הקרסול. קיץ מפתיע עכשיו את ברגר. ברגר מיד מסתובב ויוצא מזה. הוא מנסה להטיל, אבל קיץ לפות עליו בגיליוטינה. מרק מספיק מנוסה כדי לדעת ולא להטיל את ברגר על הרצפה מחשש לגיליוטינה הזו, והוא נשאר בעמידה ומוציא את הראש. יש כאן קרב מהיר מאוד וניסיונות מאוד דרמטיים משני הצדדים. אלון בדוד להביא את הקרב הזה לסיום. עכשיו ניסיון של התלה. התלה יפה פליאה מתוך הקלינץ', שם רגל מכשילה, מוריד את ברגר לקרקע. בספר, איזה סיבוב יש לנו כאן בועז. בספר של הטייק דאונס, בבית ספר, כתוב איך לבצע את ההתלה הזאת. בספר של גרייסי, ללא ספק. משה קיץ עם עבודה מצוינת בסיבוב הזה. כן, למרות הנוקדאון שהוא חטף, הוא לא עט את הקצב בכלל, להפך, הוא הגביר אותו, הצליח להתאושש מהנוקדאון הזה, ועכשיו הוא בתוך הגארד של מרק ברגר. ימלית טובה הייתה שם של קיץ שפגע בברגר, ושוב קיץ נעמד על הרגליים. נותן לתזמן את הצלילה שלו פנימה ואת השיגור של הפצצה לכיוון מרק ברגר. ברגר עכשיו על הגב, שופט הזירה בינתיים לא מתערב במצב הזה. בעיטות עכשיו של משה קיץ כדי להטעות את מרק ברגר, והנה עכשיו ההתערבות של שופט הזירה, הוא יעמיד את ברגר על הרגליים. שמע, בינתיים עמנואל כהן עושה עבודה מצוינת, מרים את המתחרים בזמן, נותן להם לעבוד, שהוא רואה שיש מצב לעבוד, ועוד ג'אב טוב של קיץ שנכנס. יד שמאל מדויקת מאוד, קטלנית מאוד של משה קיץ. ולואו קיק עכשיו של משה, לואו קיק חזרה מצידו של מרק. ישנו בשניים בתוך הקלינץ', אתה רואה תמיד את קיץ שולח שם רגל, אבל הפעם ברגר מטיל אותו ולא מתפתה לרדת אל הקרקע. קיץ מחזיק שם את הברך, האם הוא פצוע? לא, לא, זה פשוט איך שהם קמים. ככה קמים בגרייסו ג'ו-ג'יצו מהצד. רויס בטוח רואה את הקרב הזה מהפינה ומרוצה מהתלמיד שלו. שוב אנחנו רואים את אותו דבר, מרק לוקח את מרכז הזירה. איזה סיבוב, בועז, איזה סיבוב, כמה אקשן היה לנו כאן. אכן היה לא מעט אקשן, אלון, זה התחיל עם הנוקדאון המדהים הזה של מרק ברגר. אבל אז בהמשך הגיעה ההתאוששות המופלאה של משה קיץ. אנחנו מוכנים כבר ללכת אל הסיבוב הבא, ובינתיים עוד הצצה אחת אל הפינות לפני שנתחיל עם הסיבוב הזה. מר ברגר שותה שם קצת מים כדי להתאושש ולהתכונן לסיבוב הזה. תראה את רויס גרייסי, מדהים, לוחם ברמתו, אגדה, אין לו שום בושה לעמוד בפינה, לנגב את הלוחמים במגבת, לנפנף עליהם, לתת עצות. פשוט תענוג האיש הזה. למה בושה? למה בושה? זה כבוד גדול בשבילנו שגרייסי שם, כבוד הלוחמים הישראלים. אנחנו כבר צוללים לתוך הסיבוב השלישי, והסיבוב הזה נפתח מיד על הקרקע. מיד על הקרקע, ומשה קיץ שם כמעט מצליח להיכנס לגארד. ברגר, כן, ברגר לא נותן לו, לופת את הרגל שלו, ועכשיו משה יהיה בחצי גארד. עבודה מצוינת של מרק, כי משה היה שם במצב שקרוב מאוד למצב של מאונט. אותי מאוד עד עכשיו, אלון, שברגר באמת לא ניצל עד הסוף את הידיים הארוכות שלו. כן, תשמע, מצד אחד הוא דחף את הקצב, אבל תשמע, הקיץ פשוט היה הרבה יותר מדויק בג'בים שלו, הג'בים השמאליים שלו עשו נזק גדול. והנה עכשיו משה נצליח לעבור לסייד, הוא עכשיו במצב של יתרון. שם ברך אחת על הבטן של מרק. שאלה אם הוא ישחיל את הרגל שם, יעבור עם הרגל כדי למצב של מאונט, או שהוא יישאר משם. ניסיון יפה שם של ברגר כדי לנער את משה קיץ מעליו, אבל קיץ יושב עליו מצוין. כן, קיץ בעמדת יתרון ברורה מסייד, הוא שם שם ברך על הבטן, והנה עובר למאונט. אבל ברגר מיד שם משתחל החוצה. ואיזה טרנזישן מדהים של משה קיץ. מיד הוא לוקח גארד, הוא סוגר משולש. מרק ברגר בצרה צרורה עכשיו.
זה היה מעבר יפהפה של משה קייץ. קייץ הגיב מהר מאוד לניסיון הזה של ברגר. כן, ממצב של מאונט, ברגר יצא החוצה, ובשנייה שהוא יצא, משה קייץ הכין לו שם על קודת, קפץ, תפס לו גב, הוריד אותו, סגר משולש. עכשיו הוא ינסה לעבוד שם על מטה לאו, על חניקה. מנצל את זה שיש לו רגליים ארוכות, ולברגר יש גוף יחסית דק. סוגר שם משולש, יהיה קשה מאוד לצאת מהמצב הזה. אבל תשמע, אם יש מישהו שיכול לצאת, זה ברגר, גרפלר נפלא בפני עצמו. ברגר מכיר את האיכויות של משה קיץ ויודע עכשיו שהוא צריך לנטרל את הניסיון הזה של משה קיץ להכנעה. ברגר עכשיו מסתובב. עדיין יש לקיץ את הגב של מרק ברגר. שוב ברקע אפשר לשמוע את ההערות של המאמנים מהפינות. ושוב הוא סוגר את המשולש על הגוף של מרק. יש לו סבלנות, יש לו גם זמן. המשולש שיש לו ברגליים על הגוף של ברגר, משולש מצוין, מונע מברגר כמובן כל אפשרות להפעיל את המותניים שלו כדי להסתובב. בדיוק ככה, והפנים של מרק ברגר, יש לו שם חתך שנפתח, מלאות בדם. עוד דקה אחת חולפת, נותרו רק שתי דקות עד לתום הקרב הזה כולו. איזה קרב מצוין יש לנו פה. תשמע, מרק ברגר לוחם נפלא, אבל הניסיון של משה קייט נותן לו כאן את העדיפות. חיכינו כל כך הרבה, שלושה סיבובים מול עידו פריינטה ועוד שניים מול מרק ברגר כדי לראות את יכולת הקרקע הנפלאה של קיץ, אבל עכשיו הוא מדגים אותה כאן בצורה פשוט מעוררת כבוד. רויס גרייסי שם בפינה, בטוח מרוצה. הרבה דם יש שם עכשיו על הגוף של מרק ברגר, זה כתוצאה מהפציעה שגרם לו משה קיץ בשלב מוקדם יותר של הקרב הזה, אבל כמובן שזה לא יעצור את הקרב, אין שם שום סכנה בריאותית למרק ברגר. שמע, ומרק עושה עבודה יפה, משה קיץ לא מצליח, אנחנו... עכשיו הוא כמעט הצליח להשתחל שם החוצה, אבל קיץ שוב לוקח לו גב, עכשיו הוא במאונט אחורי. מרק מתגלגל שוב כדי למנוע ממנו את זה. לפחות את המשולש הוא פתח בפעם הראשונה, אבל עכשיו בקיץ שוב סוגר את המשולש עם הרגליים על הגוף של ברגר, והנה עכשיו, עמנואל כהן לוקח את ברגר אל הפינה, הוא חייב להיבדק מבחינה בריאותית. שהפציעה שלו לא חמורה מדי. זה בסך הכל חתך קטן שם באף. כן, חתך קטן מלבד. זה לא רציני. תשמע, מרק עושה עבודה טובה להצליח ככה להימנע מחניקה אחורית, שאתה במשולש אחורית של גרפלר כמו משה קייץ, זה לא פשוט בכלל. הרבה לב יש ללוחם הזה. עמנואל כהן, שופט הזירה, מחזיר אותם בדיוק לאותה תנוחה שבה הקרב הופסק. ומכאן לקיץ יש עוד... קצת יותר מדקה כדי לנסות ולהשלים את המלאכה שלו. ברגר עושה לו שם חיים קשים. כן, אבל הוא עכשיו מנטרל רגל אחת והוא מנסה להסתובב. הוא מנטרל שם רגל אחת של משה. והנה הוא מצליח לצאת מהמצב הזה. והקהל נותן לו את הכבוד שמגיע לו. ומגיע לו בהחלט הרבה כבוד על ההימלטות הזאת מהלפיתה של משה קיץ. ושוב קיץ ינסה עכשיו לצלול פנימה כדי לפגוע בו. והנה עכשיו הוא עושה את זה ביד שמאל. קיץ מנסה שוב לתזמן את הצלילה שלו פנימה, בינתיים משגר שם בעיטה אל הירך של ברגר. הידיים שלו קצרות מדי בכדי להגיע מהמצב הזה ולפגוע בברגר. כן, הוא לא רוצה לזוז אחורה ולתת למרק לקום, זה בטוח, אבל השופט עושה את זה בשבילו. מרק ברגר חייב ללכת כאן, והקרב הזה מסתיים. איזה קרב, בועז, ללא ספק הקרב של הערב. זה היה קרב מצוין, ואתה רואה עכשיו את שני הלוחמים מרימים את הידיים, שניהם משוכנעים שיש להם את הניצחון כאן. בוא נראה. שלושתם ניגדו את הקרב 30-27. לטובת המנצח, משה! החלטת שופטים אחידה נותנת את הניצחון למשה קיץ. בוא נשמע אותו מדבר ומספר על הקרב הזה. חטפתי אגרוף יד ימין ולא ראיתי כלום. ראיתי אותו שלוש פעמים. לא פעמיים. נסת לזה באמצע? ראיתי אותו שלוש פעמים. וזה מאוד הפריע לי לסגור מרחק. אבל שאול את הפגעה. גם אם הוא היה מוציא גזל, אני לא ממשיך לעבוד.
הוא לא רוצה גרזן, מרק ברגר, הוא רוצה פשוט... הוא נתן לו הרבה כבוד, ראית שם את החיבוק. הוא רוצה מהלומה אחת שעשתה הרבה, ובגלל זה קיץ ראה אותו שלוש פעמים. שוב, אלה התמונות מהקרב הזה. אכן, קרב מדהים היה כאן בין השניים. מרק ברגר יש לו עתיד גדול בתחום. אחד הקרבות הכי גדולים שראינו השנה. כן. כדי שיהיה קרב גדול, צריך שני לוחמים טובים. ולכן כל הכבוד למרק, שהוציא ממני את המיטב. הוא השפיע עליי פסיכולוגית, הוא אמר שלא יהיה לו קשה איתי בעמידה. אני לא יודע למה ניסיתי להוכיח את זה, זו הייתה טעות, אבל הוא חטף ממני הרבה בעמידה, אני חטפתי לו פה את העין, הוא חטף הרבה בעמידה, אבל זו טעות, אני לא אחזור על זה יותר.